לי, למרות שאנחנו פה בסוף ינואר קור אימים, אבל עדיין מחמם לי את הלב פה לשבת במרפסת שעשינו בקיץ האחרון. אני רוצה להראות לכם צמח שלא נראה ככה בדרך כלל בסוף ינואר. אתם רואים פה את הביצן האוסטרלי? תראו כמה גוונים של צבעים יש בצמח אחד. צמח יפהפה, פשוט מקסים. הוא לא פורח, העלים שלו הם אלה שמיוחדים פה, אוקיי? הביצן האוסטרלי. העלים שלו הם אלה שנותנים פה את הצבע המיוחד הזה. לכן, אם אתם מסתכלים כל הזמן על איזה צמח יכול לפרוח לי בגינה, אל תסתכלו על זה בצורה כזאת, כי דיברנו איתכם על ה-80-20, אוקיי? הביצן האוסטרלי הוא חלק מה-80% כבסיס ירוק וחזק כל השנה. הוא לא פורח, אבל הוא תמיד מיוחד. הוא פה נותן לי שלושה גוונים של אדום, כתום ובורדו בתוכם. יפהפה, תכניסו אותו ב-80%, אל תחפשו אותו בתוך ה-20% של הפריחה. פשוט מקסים. גינה נהדרת.